נעלם לפני? יכול להיות. אז מי שיודע איפה זה, אנא, אנא. הודעה בית, בעזרת השם, בין הזמנים, אחר כך, שיעור יום ד' בספר לנתיבות ישראל של רבינו הרב ציודה. כבר אמרו שספר אורות זה הגמרא של תחיית האומה בארצה, וספר לנתיבות ישראל זה השולחן ערוך, כי אז כבר קמה המדינה וצריך הדרכות מעשיות. שאלה של רבים, כבר דיברנו על זה הרבה פעמים, בגלל הפיגועים הלב נשבר, איך אפשר להגיב, איך אפשר לחיות, אולי לבטל, בתי הספר שואלים, לבטל טיולים וכן הלאה. תשובה, לא לעשות שום דבר. עסקים כרגיל. אם אתה נכנע לטרור, אתה אבוד. אז הטרור ימשיך. לטרור אין כוח. אלף טרוריסטים, 10,000 טרוריסטים, 100,000 טרוריסטים, הם לא יכולים לכבוש מדינה. אבל הם יכולים לנדנד, כמו זבוב הזבל מנדנד ולא נותן לך לחיות, אבל אין לו שום כוח. הם כמו זבוב הזבל. פתגם ידוע, הרוג אחד והפחד 10,000. אסור להשבית את החיים, כי אז הם ססים למשבתנו וזה מעודד אותם הלאה. במדינות שיש צנזורה על התקשורת, לא מדווחים על פיגועים, אז אין פיגועים, כי פיגוע שהוא לא מתוקשר, לאו פיגוע הוא. וחס וחלילה, שאנשי התקשורת מתכוונים לחזק את הטרור, הם מוחמים נגד הטרור, אבל בפועל הם מחזקים את הטרור. ולשומרים, הממשלה הזאת לא שווה, מחזק את הטרור. כי זה אחד מן הדרכים של הטרור להילחם, למוטט את האחדות הלאומית, כי אלה מאשימים את אלה ואלה מאשימים את אלה. על ידי זה הם מפוררים את האומה ומחלישים את האומה. כל אלה דברים מאוד ישנים, לא המצאתי כלום. זה כתוב בכל המחקרים שיכתבו בכל העולם על הטרור, כולל ספר בעברית שכתב בנימין נתניהו בצעירותו על המלחמה נגד הטרור. שכמובן לא קראתי, אבל קראתי איזה תמצית. ולכן, לא לשנות שום דבר.
לא לבטל טיולים, לא להימנע ללכת לרחוב, שום דבר. לא קרה כלום. זבוב הזבל. כמבואר, כן כתוב בתורה, לא לפחד. מי שמפחד במלחמה, עובר על איסור דאורייתא. סליחה? נכון. זה מחזק את האויב. אם אתה מפחד. לא משנה אם אתה חייל, לא משנה אם אתה אזרח. במדינה הזאת, כל קילומטר גבול, וכל אזרח חייל. אסור לפחד. אסור לבטא צער. בפנים ודאי יש צער. גם על יהודי אחד יש צער. אבל, כלפי חוץ, business as usual. עסקים כרגיל. שיר של הלכי, שכמובן המצב היום הוא פי אלף יותר טוב. חיילים אלמונים. כל אזרח הוא חייל אלמוני. חיילים אלמונים הננו בלי מדים, וסביבנו אימה וצלמוות. כולנו גויסנו לכל החיים, משורה משחרר רק המוות. בימים אדומים של פרעות ודמים, בלילות השחורים של ייאוש, בערים, בכפרים, את דגלנו נרים, ועליו הגנה וכיבוש. לא גויסנו בשוט כהמון עבדים, כדי לשפוך בנחר את דמנו. רצוננו להיות לעולם בני חורים, חלומנו למות בעד ארצנו. ומכל עברים רבבות מכשולים, שם גורל אכזרי, שם גורל אכזרי את דרכנו, אך אויבים מרגלים ובתי אסורים, לא יוכלו לעצור בעדינו. אם אנחנו ניפול, זה ענייננו, אם אנחנו ניפול ברחובות בבתים, יקברונו בלילה בלט, במקומנו יבואו אלפי אחרים, ללחום ולכבוש עד עד. בדמעות אמהות שקולות מבנים, ובדם תינוקות טהורים, כי ומלט נדביק הגופות ללבנים, ובניין המולדת נקים. דברים פשוטים, בשביל לדעת את זה, לא צריך ללמוד תורה, צריך רק קצת שכל. זה החלק הראשון. חלק שני. צריך לראות תמיד הכל בפרופורציה. בפרספקטיבה. יש מה שנקרא חילוק בין משבר אובייקטיבי למשבר סובייקטיבי. משבר אובייקטיבי זה דבר בניגון לרצוני. אם זה ככה, כל יום יש לי משברים אובייקטיביים. כל יום מזדמנים דברים בניגוד לרצוני. ויש משבר סובייקטיבי. איך אני מגיב לזה? יכול להיות משבר אובייקטיבי קטן ותגובה מנופחת. או להפך. משבר אובייקטיבי גדול ותגובה מתונה. אז לא להגזים במשבר הסובייקטיבי. אנחנו יודעים שיש אנשים מאוד רגישים, אין טענות, כל אחד הוא כמו שהוא. מדברים פה על הנהגת האומה. זה נכון שנהרגו 11 אנשים, וגם אחד שנהרג זה נורא, אבל מתאונות דרכים נהרגים כל יום אחד. למה מזה לא מתרגשים? אדרבה, יותר חמור. הם רוצחים,
יש להם יצרה דארץ צירך. לך אין יצרה דארץ צירך. אפשר לדעת למה אתה נוסע כמו חיית טרף? אפשר לדעת. הרי אתה לא רוצה. כל שנה מתים מעישון 8,000. כלומר, כל יום 24. זה יותר חמור. הוא רוצח. אתה רוצח? אז למה אתה מעשן? למה? שישית מעישון סביל. כלומר, הבעל מעשן ואשתו מתה. שישית. כל יום 4. כל יום 4 אנשים מתים בגלל שאחרים מעשנים. למה? למה אתה הורג אחרים? אתה רוצה לעשן, לך למרפסת. אל תעשן מקומות ציבוריים. אתה נשוי, תעשן בחוץ. תעשן בחלום, בחלון. למה אתה הורג את אשתך? זה יותר חמור לאין ערוך. מה אתם מצפים מערבים? שמחר יהיו צדיקי הדור? או הנוצרים, לא משנה. בסוף הם יהיו צדיקים. יכול לקחת שנים, דורות, עשרות דורות, מאות דורות, אף אחד לא יודע. אז הוזרת מראש שכשאתה בא לארץ, יהיו פה רוצחים. בחוץ לארץ, זה לא שיהיו רוצחים. רצחו, רצחו, רצחו יהודים בלי סוף. גם נוצרים, גם ערבים. הנוצרים הרבה יותר, אבל גם הערבים רצחו יהודים. עשו פוגרומים ורצחו, ולא יודע מה הם עשו. מילאו את הארץ יתומות. אפילו עשו את היתומות במקומות מיוחדים, לגדל אותם תלמידי חכמים, והרבה תלמידי חכמים יצאו מזה. יודעים איך קראו לזה בצפון אפריקה? בן יתום תלמיד חכם. בניתח. זה בניתח. לא שהוא אבותיו. זה המקור בניתח. אבל מה יכולנו שם לעשות? מאז שיבת ציון, 140 שנה, עד היום, נהרגו 21 אנשים על ידי מלחמה וטרור. זה אותו דבר, מלחמה וטרור. זה יום אחד באושוויץ. אז פרופורציה לגבי הדברים. נס, כבשה בין 70 זאבים. לא יאמן. החזקנו מעמד בין עמים שרצחו אותנו בלי הרף, ואנחנו עדיין קיימים. אבל הכבשה, כמה היא שילמה, כמה נשכו ותלשו איברים וכיזו דם לכבשה. עכשיו הכבשה קנתה רובה. וכשהזאבים באים אל הכבשה, הכבשה יורה. ויורה טוב מאוד. אז הזאבים אומרים, זה לא היה בתכנון של המחזה. כן, מארגן המחזה שינה את המחזה ברגע האחרון. מי שיורה בנו, אנחנו יורים בחזרה. אנחנו יורים טוב בחזרה. זה נס. אז במקום להודות לקדוש ברוך הוא, יומם ולילה, שיש לך צבא, הוא בוכה ומתאונן ומתלונן. זה פינוק רגשי, זה נקרא, הדבר הזה. כשהיחידה רצה בקרב ונהרג חייל, המפקד לא יושב על ידו לבכות. הוא ממשיך לרוץ. אחרי הקרב יושב, בסדר, יבכה, בסדר, טראומה, בסדר. היה לנו קרב כזה,
שנפלו המון חיילים. אריק שרון, מלחמת יום הכיפורים, נכנס בין שתי צבאות במעבר צר, עקף מסביב וחיסל אותם. מבצע מופלא שלומדים בכל בתי הספר הצבאיים בעולם. אבל במעבר הזה נפלו, נהרגו. הוא לא עצר, רץ קדימה. בפיקוד נתנו לו, עצור. הוא ענה, אני משתין עליך. אמר לו רב צודה, שמירת הלשון. שמירת הלשון. והוא הציל. אבל בשביל נפלו. אבל אם לא זה, מי יודע כמה היו נופלים. אז אנחנו במלחמה. לא להתבלבל. לא בגלל ששקט, הולכים ברחוב, מטיילים. אנחנו במלחמה. אלא צהל עובד. צהל במיוחד עובד בלילות. אנחנו במלחמה. לכן, זה לא דבר ישר, זה לא דבר הגון, ככה להגיב, ולומר המשטרה לא עושה כלום, הצבא לא עושה כלום. נו באמת, מה אתה אומר שטויות? זה לא ישר. גם בלבנון הוא נכנס חזק, אריק שרון. כן, אריק שרון. אני רואה את החסיד של אריק שרון. היחס אל אריק שרון מורכב. מצד אחד. מצד שני. הבנתם? כן, רוצה לשאול. יכול להיות שהממשלה הזאת גרועה, אבל שני דברים. א', אולי בתחום הזה היא לא גרועה. אולי היא גרועה בתחומים אחרים. ב', אפילו תאמר שהיא גרועה. מעשה בחניבעל, שהיה המלך של הפונים בצפון אפריקה, קרטגו. המכונה בימינו טוניס, שהלך לכבוש את רומא, האימפריה הכי חזקה בעולם. הוא היה לוחם גדול מאוד, חניבעל. עבר דרך צרפת, עלה על האלפים. 4,000 מטר. כל הפילים מתו מקור. חיילים מתו. ירד מן ההר עם 50,000 חיילים, חיסל את צבא רומא של 80,000. צבא רומא הוא היה מאוד מאוד מסודר, מאורגן. זה התנפלו. צבא רומא ברח, נסוג. אז החניבל עשה טעות חייו. במקום לתקוף, עכשיו תתקוף, תכבוש את רומא, הוא נח יום יומיים לחשוב. טעות. אז הרומאים ניצלו את הזמן להתארגן. אמרו שעת חירום. חניבעל אב פורטה. חניבעל הוא בשער. אמרו, אסור לדבר נגד הצבא. אסור לדבר נגד הממשלה. אסור לעשות אסיפות, אסור. התקהלות בלתי חוקית, אסור. ב', את הגנרל הרומאי, שהיה לא מעט אחראי על התבוסה, הזמינו אותו לסנאט וכיבדו אותו בכבוד רב על האומץ המלחמתי. נהרגו חיילים, גייסו זרים, זרים, זלזול, עכשיו לא, זרים, שחררו עבדים, עבדים, גייסו, לקחו צעירים, שבושים, גייסו. ובסוף,
זה לא אומר שלמחרת הרומאים ניצחו את חניבל, אבל החזיקו מעמד ובסוף סילקו. רק אל תבינו מדבריי שאני פרו-רומאי. אני לא פרו-רומאי, לא פרו-חניבל, זה טריפה, זה נבלה. אבל הרומאים הבינו במצב כזה, מי שברומא אמר מילה רעה, עונש גלות על איזה אי בודד. אל תחשדו ברומאים חס וחלילה שהקימו הלכות שמירת הלשון. לא, לא לחשוד בקשרים. אבל הם הבינו. אתה מדבר רע, אתה הורס את העיר. לכן, גם כשיש תבוז... אנחנו עכשיו במלחמה. וזה יכול להמשיך שנים. דורות זה יכול להמשיך. יכול להמשיך מאות שנים. אף אחד לא יודע. אולי אלפי שנים. אף אחד לא יודע. ועכשיו האויבים זה ערבים. יכולים לבוא גם אויבים אחרים. לא חסרו לנו אויבים בעולם. לא. וזה, יש כל מיני אויבים. אל תדאגו. אולי גם האמריקאים הם אויבים. אולי הרוסים הם אויבים. אולי גוג ומגוג הם אויבים. גוג ומגוג יבואו עם כל אומות העולם למלחמה נגדנו. זה לא בטוח שתהיה מלחמת גוג ומגוג. יש אומרים כבר היה, יש אומרים זה עכשיו, יש אומרים יהיה. ואז ניכנס פה ללחץ אטומי. גוג ומגוג. זה כתוב באוצר הגאונים, סוף מסכת סוכה. כי בדף נ"ב, נ"ג, כתוב על ההספד, מות המשיח, על משיח בן יוסף שנהרג מלחמת גוג ומגוג. שכחתי לומר שבא משיח, בא משיח, הקים מדינה, בנה את הכלכלה, חיסל את האויבים, כולם שמחים, ואז באו כל אומות העולם, עשו מצור גרעיני. הבקיעו את המצור, כבשו את הארץ, הרגו את המשיח, לקחו את כל עם ישראל, זרקו אותם במדבר בסעודיה, נגמר. וכל עם ישראל שבור ומרוסק ובוכה. חוץ מתלמידי מרכז הרב ובנותיה, שאומרים לפעמים יש משברים. מה זה לפעמים יש משבר? זה נקרא משבר? כן, בגאולה יש עליות, יש ירידות, יש קשיים. מה זה אתם מטורפים לגמרי? זה נקרא קשיים? בוא, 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 בוא. יד על הלב. מה צריך לקרוא כדי שסוף סוף תודו שזה לא גאולה? תראה, גם כשזה גאולה יש משבר. לכו, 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 לכו. ואז מהלך בלתי צפוי. הקדוש ברוך הוא הביא משיח רזרבי. לא חשבו על זה. אסף את כולם, הקים צבא, כבשו את ארץ ישראל, כבשו כל כדור הארץ, וכולם אומרים הלל שלוש פעמים ביום. במיוחד תלמידי מרכז הרב ובנותיה, שאומרים, אמרנו לכם שלפעמים יש קצת משברים. טוב, בעושה הגאונים לא כתוב תלמידי מרכז הרב, אבל... לא משנה, בזמן הפנוי שלכם, תסתכלו, בצר הגאונים. אז אנחנו לא מקווים שזה לא יהיה, זה רק משל הדבר הזה. אז אנחנו בעיתות מלחמה, צריך מאוד להיזהר. לא להאשים, אלא לחזק. לחזק וכולו וכולו. לא, לא לעשות פירורים, פירודים וכולו באומה. כן, הוא רוצה לשאול שאלה. כרגע אי אפשר לתת להפגנות, לא להפגין נגד הממשלה ולא נגד הצבא. אפשר לעשות הפגנות. כתוב בגמרא, צאו והפגינו. מה אתה אומר בהפגנה? אתה משדר חולשה, שנאה, או אתה משדר גבורה ועוז וקדימה. שדע מה אתה אומר בהפגנה. מה אתה אומר? מה?
הפגנה, אותו דבר, אמר רבי ישראל סלנטר, החבר שלך לא שווה, אל תכרה לו בור, תבנה לך הר. תגיד, זה מה שצריך לעשות, אנחנו רוצים שתעשו, אנחנו בטוחים שתוכלו לעשות, אנחנו מצפים שתעשו, חזקו ואימצו ותעשו. לא מפילים, אלא מרימים אותם. מרימים. זה הלכות הפגנה. מה? אתה רוצה להפיל את הממשלה, זה נושא אחר. עכשיו אני לא מדבר על הפלת הממשלה, אני מדבר על הטרור. ואתה חושב שכשהייתה הממשלה לפי טעמך, לא היו פיגועים? אולי היו פיגועים יותר? אולי בזמן ממשלת ימין, כמו שקוראים לזה, לא היו פיגועים? אז מה זה קשור לנושא? אתה יכול לשב שהערבים אכפת להם איזה ממשלה? פעם היה בדולפינריום איפה? תל אביב. כמה נהרגו שם? כמה? מעל 30. מה זה הממשלה אשמה בזה? אתה יכול להצמיד שוטר לכל ערבי? מה זה? אתה יכול להחרים את הנשק מכל הערבים? צריך להחרים, אבל זה לא קל. אז גם אז היה טרור. הטרור הוא לא בגלל הממשלה. הטרור הוא בגלל הערבים. חידוש מעניין, חידשתי. אלא יש לנו עצות לממשלה, מה לעשות כדי להיות יותר חזקים נגד הטרור. אז הכל תלוי מה אומרים בהפגנה. וכשהממשלה הייתה חזקה, לא היה טרור. אתה ספרת מספרים? לא היו 30 בדולפינריום? נו באמת. אוטובוסים. אוטובוס מבית וגן, 12 וכולו. מה, זה לא נכון. רגע, עכשיו אנחנו נבדוק אחד אחד. אני מסביר. מאז שיבת ציון, הם עושים פוגרומים בחברון, תרפת ועוד, שכחתי את כל השמות, בכל הממשלות, בכל המשטרים, בכל המצבים. אז זה לא שייך להשאיר ממשלה זו או ממשלה אחרת, אלא אפשר לתת עצות לממשלה, הממשלה תרגיש שאנחנו רוצים, אז זה ניתן לה כוח. זו אותה שאלה עוד פעם, זה נציגים ערבים בממשלה, זה רע, אבל זה לא קשור לנושא. אתה יכול לומר הפוך, ברוך השם, לא ברוך השם, חמדוליל, יש לנו נציג בממשלה, אז עכשיו אנחנו נתנהג יופי. אז יהיה לנו עוד ועוד נציגים, ובסוף כל הממשלה יתיה שלנו. אל תעסוק בפוליטיקה, יש סברות הפוך. רציתי לומר שני דברים, לומר שני דברים משמחים. אמר לי אחד, נסעתי בדרך, חטפתי אבן מערבים, בנס ניצלתי. אני שבור. אמרתי לו, אתה מעדיף לחטוף אבן מערבי או חתן ערבי? אמר, מה, זה זה או זה? כן, זה זה או זה. אם לא היה טרור בארץ, המון בנות היו מתחתנים עם ערבים. אצלם זה יפה, הדת על פי האבא. להתחתן עם בחורה, לא מבקשים שתתאסלם. אתם יודעים כמה היו מתאסלמים? וכמה היו מתחתנים? כמה נישואי תערובת היו? יש ערבי נחמד באוניברסיטה. אפילו לא רואים שהוא עבר ערבי. הוא מדבר עברית צחה. קוראים לו יוסי, הוא נחמד. למה לא להתחתן איתו? אלא בזכות הטרור לא מתחתנים. כבר אמרו, כל בוקר תגורו, תגיד, ברוך אתה השם שלא הקים מדינה את ישראל בסקנדינביה. אוי ובוי אם זה היה שם. כמה התבוללות הייתה. בשורה טובה א', בשורה טובה ב', לידיעתכם,
ההתיישבות ביהודה ושומרון היא לא חוקית על פי החוק הבינלאומי. זה שטח כבוש. שטח כבוש, או שאתה נסוג, או שאתה נותן לכולם זכויות אזרחיות. שאי אפשר לא זה ולא זה. אז מה עושה הממשלה? ידוע. נכון, נכון, אנחנו מטפלים בזה, אנחנו נתקים שתי מדינות, בלה בלה בלה. מאז מלחמת יום הכיפורים, תשל"ד, עברו כמעט 50 שנה, והממשלה אומרת, כן, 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 ודאי, זה בטיפול, אנחנו בדיוק עכשיו ועידה, ועידת מדריד, ועידה, וכן, כן, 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 ככה עושים פוליטיקאים. עברו כמעט 50 שנה. ולמה זה לא מתקדם? בזכות הטרור. כי מבינים, גם הגויים, גם החלשים בפנים, שבמצב כזה אי אפשר. אז בזכות הטרור הערבי, אין לנו התבוללות, ויש לנו בנייה ביהודה ושומרון. אמנם מדי פעם מורידים לנו גבעה, אבל בינתיים עם כל ההורדות, אנחנו קרוב לחצי מיליון. כל זה בזכות הטרור. אז אולי נעודד טרור? אין צורך, זה בא לבד. כי לא שלם אבון האמורי. כי לא, מה כתוב? עדנה, הם לא מספיק רשעים, לא מספיק רשעים, אל תדאגו, יהיו יותר רשעים. זה בסוגריים בינינו, כדי שלא יהיו קושיות על הקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה טרור, למה מה חטאנו, מי אנחנו, מכירים כל זה. שאלה אחרונה. אנחנו אוהבים את הממשלה הזאת, ואנחנו רוצים ממשלה יותר טובה. איך קוראים לזה? הילד אומרת לו, אמא, אתה אוהב את התותים? כן, רוצה עוד. אנחנו שמחים שיש ממשלה. יש אנשים, לא, אנחנו נגד ממשלה, נגד מדינת הכופרים, אז מה אתה מציע? שלטון טורקי? או אולי ממלוקי? או אולי בריטי? אנחנו שמחים שיש ממשלה. אנחנו אומרים תודה רבה לממשלה. אבל אנחנו רוצים יותר טובה. זה עבירה לרצות יותר טובה? אמא, התותים טעימים. אבל הייתי רוצה תותים עוד יותר טעימים. בירושלים, תותים, בתל אביב, תותים. זה מחלוקת הפוסקים. מה יותר טעים, תותים או תותים? בעברית תקינה זה תותים, אבל מכלים לאכול. למה אתה לא מביא תותים? הוא מחמיר שיהיה תותים. אנחנו רוצים יותר טוב. אסור לרצות יותר טוב. אני לא יודע מה יהיה בתפילה. אני לא יודע מה יהיה בתפילה. אני לא יודע מה יהיה בתפילה. ולכן, ראשי הישיבה הזאת, כדי לצאת מספק, ארגנו ערב הורים. בזמן התפילה. אתה רואה את חוכמתם? והם ארגנו את זה עוד לפני שידענו על הזמן תפילה. כי זה, איזה הוא חכם הרואה את הנולד. אני לא יודע, אני לא אחראי, לא יודע מה יקרה שם, אבל אסור להתבכיין, זה לא מועיל כלום. אתה רוצה להתבכיין? תתבכיין בתשעה באב. תתבכיין על זה שהשכינה לא שרה. על פני כדור הארץ, על זה תתבכיין. על מדינת ישראל, אל תתבכיין. תגיד תודה לקדוש ברוך הוא שיש לך מדינה. אנשים שמבלבלים לי במוח, אני תמיד אומר להם, סליחה, אתה לא יודע מה זה צרות. לי היו צרות כשהייתי תינוק, שיצר להחביא אותי שלא יגיע למחנה השמדה. אז יירגע, יירגע, אתה לא יודע מה זה צרות. ויש יהודי אחד, עם כיפה סרוגה, מתפלל בשכונה בית כנסת חרדי. יום עצמאות היה לו ירצייט או משהו, היה שליח ציבור. ואמר 18, אמר, התחיל הלל, צעקו, הסתובב, אמר, אני הייתי במחנה השמדה, אז תסתמו את הפה שלכם. ואמר הלל, אז אנא, לראות את הדברים בפרופורציה. לא, לא להתבכיין.
לבחיינים, זה משהו, משהו. שאלה האחרונה. אמרתי קודם, הממשלה הזאת, תודה לאל, אבל אנחנו רוצים יותר טובה. הכל תלוי איך אתה מדבר. מכירים מסכת בבא בתרא? כן. דף א', כן. יש מלמד, המכונה אצל אשכנזים מלמד. המלמד הזה הוא טוב, אבל יש אחד יותר טוב. מה עושים לראשון? מפטרים אותו, נכון? אבל הוא מלמד טוב, אני רוצה יותר טוב. אני חייב לילדים את הכי טוב שיש. המלמד בשביל הילדים, ולא הילדים בשביל המלמד. אז מה יהיה עם המלמד הזה? איך הוא יתפרנס? אני אעזור לו, עושה כל מה שאני יכול. אבל אני מפטר אותו. פעם בא לפה מנכ"ל חדש, ושמו בן יתום תלמיד חכם. עכשיו הוא לומד במכון מאיר, בסוף הוא יהיה תמיד חכם. הוא אמר, תראה, יש פה אנשים במערכת שלא עובדים טוב. אמרתי, תפטר אותם. הוא פיטר המון אנשים. אני לא יכול לדעת מי עובד טוב, מי עובד לא טוב. הוא ידע. אמרתי לו, בלי סנטימנטים, בלי רגשות מצפון, בלי כלום, תפטר אותם. כי העובדים, במנהלה, וזה, עכשיו כולם זהב. ו... גם הוא זהב. לעומת אחרים, רק כסף. מדרגות, מדרגות. לעומת אורי, זבל. הכל מדרגות. אם כן, זה העובדים בשביל הישיבה, אבל לא הישיבה. לפרנס אותם. אמרתי לו סיפור שכתוב בספר חוקי פרקינסון. זה לא המחלה פרקינסון, זה הכלכלן הבכיר האנגלי פרקינסון. לגבי ייעול מערכות. יש עובד במפעל, הוא לא עובד טוב, הוא נחמד, הוא אהוב, אבל הוא לא יעיל. אתה מנכ״ל? כן, לך אליו. אומר לו, מר תומסון, אתה מפוטר. מה? אני מפוטר כל כך הרבה? מר תומסון. אתה מפוטר. אז זה בדרך כלל פרנסה בשביל... מר תומסון, אתה מפוטר. אבל יש לי אישה וילדים, אין לכם עושה פרנסה עכשיו. מר תומסון, אתה מפוטר. אני אעשה בשבילך הכל, אבל אתה מפוטר. אומר פרקינסון, זה הדבר הראשון שאתה צריך לעשות. והדבר השני, ללכת לישון עם מצפון טוב. זה מה שאמרתי לבניתה, עם הספון טוב. לכן, אם אני אפטר עובד כדי לקבל עובד יותר טוב, אני חייב, במיוחד חינוך ילדים. חשוב, זה בנפשם. לכן, אנחנו לא אומרים שהממשלה הזאת זבל וזה. אנחנו רוצים ממשלה יותר טובה. גם העם היושב בציון. לא אוהב לשמוע שמלכלכים. הוא לא אוהב. נמאס לו מזה. נקע נפשו מזה. זה לא יצליח. פעם בבחירות, רבין זכה על פני אריק שרון. אני יודע למה. אריק שרון דיבר סרה על המתנגדים שלו. ורבין דיבר חיוב. עד רבה, הוא לבש חליפה כחולה ועניבה כחולה, מביא מי את המסר. אני ציוני מאוד. הוא דיבר בדינות, בחיוב. זה מצא חן ונעם, והוא זכה בבחירות. זה לא אני ממציא, כל זה מחקרים. העם לא אוהב לשמוע ביקורת. הוא אוהב לשמוע דברים טובים. מי שלא מבין את זה, יהיה לו קשה בניסויים. יגיד לאשתו, אתה לא בסדר, את לא בסדר, אז ימרר לה את החיים. או שהיא תמרר לו את החיים. ומי שיש לו ילדים אותו דבר. וישדר לילדים,
אתה לא טוב, אתה לא טוב, אתה... ואסיים בסיור. בשני סיפורים. מעשה, לא, לא, שני סיפורים. כי זה מאוחר. איש מבוגר חוזר לכפר. אחרי הרבה שנים של הרפתקאות, נכנס לבקתה הקטנה, יש שם הדוד תום שלו, הוא אומר לו, Good morning, Uncle Tom. אדם רע, הדוד תום, תמיד אמר לילד, אתה תגמור על חבל התלייה. הדליק סיגריה וחנק את הדוד תום, וגמר על חבל התלייה. הבנתם את הסיפור? מה? שידרו לו שהוא רע, נעשה רע. סיפור הפוך. ראיינו אחד. הוא אמר, זה ספר, ראיין. בכיתה 6 הייתה מורה מאוד יעילה. כל שבוע מבחן פסיכוטכני, כדי לעקוב אחרי התקדמות התלמידים. לא הבנתי מה זה כל הדפים האלה. הייתי בוהה מול הנייר, כל התלמידים כתבו, סובבו, סובבו, אני לא יודע. החזרתי דף ריק. הסתכלה עליי במצב כזה, שאומר, אתה מטומטם. שבוע הבא, מבחן ריק, אותו מבט, אתה מטומטם. וכיוון שבגיל הזה, ילד לא יודע ללכת לחוג של הכרת עצמו על ידי עצמו, מתוך עצמו, אלא הוא חושב על עצמו, מה שהמבוגרים חושבים, חשבתי שאני מטומטם. וכיוון שילד מתפקד כפי ציפיית המורה, תפקפתי כמטומטם. מה שנקרא בפסיכולוגיה, מעגל סגור. היא חושבת שזה מטומטם, אני חושב מטומטם, ומתפקד מטומטם, מסגרת הרמונית סגורה. כיתה ב' אותה מורה, כיתה ג' אותה מורה, כיתה ד' מורה חדשה. לקחה כל המבחנים, פח אשפה, ושידרה לי, אתה מוכשר, אתה תצליח. והתחלתי להצליח, ולא הבנתי למה, כי הרי ידוע מפורסם. שאיני אלא מטומטם. בסוף מצאתי הסבר. תמיד הייתי מתמרח בלילה, השנה, מה שאמרה לי, תשע אתה במיטה. כנראה בגלל זה. אתה שומע אותי, אדון המראיין. בזכות המורה הזאת, אני לא בצד השני של השולחן הזה, מטטה את האמפיתיאטרון, אלא בצד הזה, פרופסור סטירנר, יושב ראש אגודת, הפסיכולוגים של ארצות הברית. זה בזכות המורה הזאת. המורה הזאת, כל כך אהבתי אותה, ששקלתי להציע לה נישואין. אבל מלבד הפרש הגילאים הבעייתי, היא כבר הייתה נשואה, אז לא רציתי להביך אותה, אז ויתרתי על הרעיון. עד כאן סיפור לקראת בין הזמנים. טוב.